שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת תפוחים שתמיד נגמרת. המצרכים לבצק: כוס וחצי קמח מנופה, 2 ביצים, כוס סוכר, חצי כוס שמן, 3 כפות מים וכפית אבקת אפייה. המצרכים למילוי: 5 תפוחי עץ קטנים או 3 גדולים, מקולפים בלי הגרעין. שמתי במים עם קצת מיץ לימון כדי שלא ישחירו. 5 כפות סוכר, כף קינמון ואבקת סוכר לציפוי. אופן ההכנה: אני חותכת את כל תפוחי העץ לחתיכות קטנות ושמה בקערה. אני מוסיפה לקערה את 5 כפות סוכר והקינמון ומערבבת היטב. ומניחה בצד. אני מוסיפה לקערת הקמח את הביצים, הכוס סוכר, השמן, אבקת אפייה והמים, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. שימו לב למרקם. ומניחה בצד. אני משמנת תבנית. ככל שהתבנית יותר קטנה, העוגה תהיה יותר גבוהה. אני יוצקת שליש מהבצק לתבנית. אני מזיזה את התבנית לכל הצדדים כדי ליצור שכבה אחידה. אני שמה את תפוחי העץ על הבצק בשכבה אחידה. את שארית הבצק אני שמה מעל תפוחי העץ בשכבה אחידה. לא חשוב אם השכבה לא כל כך אחידה,
תפוחי העץ נבלעים בבצק בזמן האפייה. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-50 דקות עד שהעוגה משכימה. אני מוציאה את העוגה מהתנור, מכסה במגבת ומצננת לחלוטין. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. אני חותכת את העוגה. אפשר להגיש את העוגה חמימה עם קצפת ומעט קינמון ומעט אל. אני מכינה לנו קפה, ואנו אוכלים מעוגת התפוחים שנגמרת מאוד מהר. כל כך טעימה, שתרצו עוד ועוד. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.